אוקיי, שלום לכולם, היום אנחנו נראה לכם איך להתקין את Windows 7 כקובץ התקנה 1, זאת אומרת, אני אסביר. אם אתם רוצים להתקין למשל בווירטואל, במחשב וירטואלי, את Windows 7 Ultimate, Windows 7 Home Premium ו-Windows 7 Professional, אז אתם צריכים להוריד 3 קבצי ISO, כמובן שיקחו לכם איזה 6 עד 7 ג'יגה מהמחשב, ויקח לכם הרבה זמן להוריד אותם, וחבל, כי אני אתן לכם, עוד מעט זה יעלה לאתר, זה באמצע העלאה, עוד מעט זה יעלה לאתר, אני אתן לכם קובץ ISO אחד שקוראים Windows 7 All Verizon, אוקיי? שאם הבנתם זה All Verizon, יש את כל המהדורות בפנים, כך שמתי שאתם פותחים אותו, תורידו אותו, תפתחו אותו ואתם תוכלו לבחור איזה מהדורה שאתם רוצים, ואתם יכולים להשתמש בו כמה פעמים, בפעם אחת לאולטימט, פעם אחת לפרופשיונל, פעם אחת להום פרמיום, פעם אחת לסטארטר ופעם אחת להום בייזיק. זה 5 המהדורות שיש בווינדוס 7 והן כלולות בפנים. עכשיו, עוד יתרון שיש ל-ISO הזה, שההתקנה בעברית וגם המערכות מגיעות כברירת מחדל הכל בעברית. עכשיו, מה שאמרתי עד עכשיו זה ב-VirtualBox, בתוכנה הזאת שאתם רואים כרגע על המסך, זה VirtualBox, ורק בתוכנה הזאת. מה שיותר טוב בתוכנה הזאת, שאין ב-VMware, מה שאתם פה רואים, מה שאתם רואים פה עכשיו, מה שבתוכנה הזאת, אוקיי, VirtualBox, שאין ב-VMware, שב-VirtualBox יוצרים מחשב וירטואלי בלי להכניס את ה-ISO בפנים, ואז לא צריך לבחור קובץ התקנה מהיצירה של ה-ISO. כך שמתי שאתם נכנסים, אז יהיה לכם את כל האופציות כמו שאתם מכניסים דיסק התקנה למחשב מהביוס. כך שב-VMware אתם צריכים לבחור, מתי שאתם עוד יוצרים את המחשב הווירטואלי, אתם צריכים לבחור את ה-ISO ולבחור את המהדורה, אבל זה לא כל כך משנה. ההתקנה ב-VMware זה באנגלית, אוקיי? אם פרופשיונל, אני עדיין לא התקנתי ב-VMware מהקובץ ISO הזה את מהדורות פרופשיונל, הום פרמיום, סטארטר והום בייזיק, רק את אולטימט, זה מה שהתקנתי. אז אני לא יודע אם זה מגיע באנגלית או בעברית, אבל ב-VirtualBox זה מגיע בעברית, הכל בעברית, התקנה גם בעברית. אז בואו נתחיל, אני אעשה את זה על VMware, יש לי גם מדריך איך לעשות ב-VirtualBox, זה דומה, אבל אני עשיתי גם על זה מדריך, וגם יש לי מדריך איך לפרוץ את ה-Windows, למי שרוצה, בגלל שיש לכם רק 3 ימים מאז שהתקנתם את המערכת, יש לכם 3 ימים, ואחר כך מערכת תבקש מכם מפתח מוצר. אז יש לי גם מדריך איך לפרוץ, כל הקישורים האלה בתיאור של הסרטון, אוקיי? אז פה אנחנו נלחץ בהום, ב-VMware, נלחץ על New Virtual Machine, זה יכול להיות גם ב-VMware שעולה כסף, שזה הסמל הזה, וגם ב-VMware החינמי, אוקיי? יש לנו מדריך איך להוריד את שתיהם. Next, פה אני אבחר באמצעי, פה זה בשביל לבחור דיסק, כי אין לי דיסק, אז אני אבחר ISO, קובץ ISO, אני אבחר את הקובץ, פה למטה, הנה אתם רואים את הקובץ הזה, Windows 7 All Verizon, Open, ואז אני אלחץ על Next. פה אני אכניס key, זאת אומרת מפתח מוצר, key. פה אני צריך לבחור את ה-Verizon, יש לי Home Basic, שממש לא מומלץ להתקין אותה, Home Premium זה בסדר, Professional זה גם בסדר, Starter לא מומלץ, Ultimate הכי טוב. עכשיו אני אתקין פה את Home Premium בשביל המדריך. עכשיו אנחנו ניכנס בשביל גם להעתיק key, זאת אומרת מפתח מוצר, ניכנס לאתר שלנו, אוקיי? זאת אומרת, בשביל להיכנס לאתר שלנו אנחנו ניכנס לגוגל, אוקיי? בגוגל אנחנו נרשום באנגלית קומפיוטר, איך שרשמתי, L-E-V-Y-Y, Enter, ואז ניכנס לתוצאה השנייה, קומפיוטר מדריכים, לא לזה, סליחה, לתוצאה הראשונה, קומפיוטר מדריכים פה של האתר.
כאן באתר תעברו לשונית תוכנות להורדה, וכאן אנחנו נרד קצת. קודם כל אתם יכולים לראות פה שעוד מעט תהיה פה את ההורדה של ה-ISO כל הגרסאות, אוקיי? Windows 7. אבל פה יש לכם את Home Premium בנפרד ו-Professional בנפרד. פה אתם יכולים לראות סיריאלים, לחץ כאן כדי להגיע לאתר של הסיריאלים, לחץ כאן ואז אנחנו פה יהיה לנו את כל הקייס. פה את כל המפתחות מוצר, מלא מפתחות מוצר. חכו, עכשיו בשביל Home Premium, בואו נחפש אחד בשביל Home Premium. אוקיי, ניקח את זה, זה בשביל Home Premium. Ctrl C. פה נשים את ה-K. ומצוין ונלחץ על Next. ופה השם שלו. אנחנו נקרא לו שם. אוקיי, נסגור את זה, ניתן לסגור את זה. סליחה. אוקיי, כאן השם אני אקרא לזה Windows 7 Home Premium, כדי שאני לא אתבלבל עם האולטימט שיש לי. ונלחץ על Next. פה אני אשאיר את זה Next. אוקיי, יש לו אוקיי, Finish. עכשיו הוא יראה לנו את זה לכמה שניות ויתחיל את הכניסה אוקיי, הוא מדליק את המחשב הווירטואלי והוא כותב פה Windows is longed, אוקיי, פייל, הוא מחשב את הקבצים. ייתכן שאני אצטרך באמצע לעצור את המדריך בגלל שזה לוקח קצת זמן, ההתקנה, אבל אל תדאגו. אוקיי, אנחנו נחכה שיעשה סטארטינג לווינדוס. אתם יכולים לראות, הנה הסמל של ווינדוס 7 בפתח, ואני מתקין את זה כמובן בווירטואל. אתם תוכלו לצרוב את זה על דיסק ולהתקין את זה מתוך הביוס, אוקיי? אם אתם רוצים שממש להתקין את זה למחשב. יש לכם XP ואתם רוצים לשדרג, אז הנה הבאתי לכם זה. אל תשכחו, אם אתם לא תבצעו הפעלת מוצר או שתקנו מפתח מוצר או שתשימו את המפתח מוצר או שתבצעו הפעלת מוצר איך שאני אגיד לכם במדריך הבא, תוך 3 ימים המחשב הווירטואלי יתחיל לעשות בעיות עם המפתח מוצר, אז כדאי לחשב את זה. אוקיי, כאן אני מאוד מצטער אבל הסטאפ הוא באנגלית לצערי, אבל במי שרוצה בעברית יכול להתקין את זה על תוכנת VirtualBox, שם הכל בעברית. אוקיי, הכל בעברית. אוקיי, כאן מיד הוא יתחיל בהתקנה. אוקיי, עכשיו אני אגיד לכם עכשיו את ההבדלים בין זה ל-VirtualBox. VirtualBox נותנת לכם עכשיו, לפני זה, לפני ההתקנה כמו אתם רואים פה למטה הוא עבר הרבה תוך שנייה, הוא נתן לכם את כל הדבר הזה, את כל הפס פה, תוך שנייה הוא עבר אותו. למה? בגלל שהוא עשה את החישובים לבד, כי עשינו את זה בהתחלה אנחנו בחרנו את המהדורה בהתחלה, שמנו את הקאי בהתחלה, את המפתח מוצר, הכל שמנו בהתחלה. אז עכשיו מה שהוא יעשה זה הוא ישר יתקין ב-VirtualBox. לפני שהוא יתקין אתה צריך לבחור שפה, השפה שלי עברית. קיצור, יש לנו גם מדריך על זה, אתה תבחר אותה מבפנים, אתה תבחר אם זה 32 ביט או 64 ביט. פה שכחתי לציין שהקובץ ה-ISO הזה הוא גם בשביל 64 ביט וגם בשביל 32 ביט. VMware היא חושבת לבד ומוצאת לבד שזה 64 ביט או 32 ביט. אבל ב-VirtualBox תצטרכו מבפנים לעשות או 86 או כפול 86 או כפול 64. אוקיי, אז כרגע פה זה שהוא עושה את הקבצים זה ייקח לו קצת זמן. אוקיי, זה ייקח לו איזה 10 דקות ואז כל ההתקנה תיקח בסך הכל 20 דקות. זה לא לוקח כזה הרבה זמן, 20 דקות בערך. אז אני אחזור אליכם ממש שזה ממש יהיה בשלבי סיום. אוקיי, אז אני עוצר את המורה. אוקיי, עכשיו התהליך שהוא באמצע לעשות עכשיו הוא סיים את התהליך הארוך ביותר. הוא סיים, הנה עכשיו הוא סיים את כל התהליכים, הוא התקין את התוכנות וכולי. מתי שהוא יסיים את כל התהליכים זה מה שהוא יעשה לכם, עוד 3 שניות, עוד 2 שניות. אוקיי, ממש לקח 10 דקות
אפילו קצת פחכה עד המחשב יעלה. אוקיי. אוקיי, עכשיו בווימוור, מה שטוב בווימוור, שיש איזה משהו להתקין, אני אראה לכם את זה אחר כך. הערכת נושא שמגיעה עם כל מחשב וירטואלי של ווינדוס, זה ערכת נושא, בווינדוס 7 כאילו, זה ערכת נושא של ווינדוס 7 בזיק. זה לא ערכת נושא כל כך יפה, אני אראה לכם את זה. בווימוור תצטרכו להתקין משהו, להתקין משהו של וימוור, כדי שיהיה לכם את ערכת נושא הרגילה והיפה של ווינדוס 7, ובתוכנה השנייה של VirtualBox לא תוכלו לעשות את זה, אלא תצטרכו להישאר עם ערכת הנושא של ווינדוס 7 בזיק. אוקיי, לפני שנייה הוא עשה לנו העתקת קבצים. אוקיי. הוא יגדיל את המסך בקצת, אנחנו נוכל להגדיל אותו עוד יותר שיהיה ממש מסך מלא. זה המסך, אוקיי. בווימוור גם יש הרבה יותר אופציה, ברזולוציית מסך מבפנים יש הרבה יותר אופציות. בווירטואלבוקס ממש זה. אוקיי, כאן הוא יעשה Completing Install, הוא ממש יגמור את ההתקנה לגמרי, ויכין את השולחן עבודה יותר ואת כל התהליכים של הווינדוס. אתם יכולים לראות פה למטה ב-Installing Windows, הוא ממש לקראת סוף, עוד כמה דקות הוא יגמור את זה. אני גם אחתוך את המדריך שלו סתם, תראו את זה, אוקיי? חותך ואני אחזור אליכם מתי שהוא יגמור. יכול להיות שהוא יעשה לכם ריסארט לאחר שהוא יסיים את התהליך הזה, אוקיי? אם הוא יעשה לכם ריסארט, אל תפחדו, אל תיגעו בכלום, תנו לו לעשות את שלו, אוקיי? אני אעצור את המדריך ויחזור אליכם. אוקיי, הוא עושה ריסארט למחשב. אוקיי. אם המערכת תגיע באנגלית, רק שאני לא התקנתי עדיין בווימוור את הום פרמיום ופרופשיונל, אז אני לא יודע אם זה מגיע באנגלית או בעברית. אם זה יגיע באנגלית, אז כדוע לכם יש לי מדריך על איך להחליף את השפה בין אנגלית לעברית, וגם זה יהיה בתיאור של הסרטון. אוקיי, כל הכישורים יהיו בתיאור של הסרטון. אוקיי, כאן הוא אומר לנו עוד פעם תהליך של כוננות של המחשב. הוא ממש מסיים את ההתקנה בשביל המחשב. הוא עושה בדיקות של וידאו, בודק את הוידאו אם הכל עובד. בהתקנת ווינדוס 8 התהליך הזה זה תהליך ממש ארוך. אוקיי, הוא ממש לוקח לו איזה 10 דקות בכיף. אז ההתקנה של ווינדוס 8 ממש יותר ארוכה. פה בסך הכל, מאז שהתחלנו עד שגמרנו, המדריך ארך כרבע שעה, אבל עם העצירות, 20 דקות, 25 דקות התקנה של ווינדוס 8 מלאה, של ווינדוס 7, סליחה. של ווינדוס 8 ממש לוקח איזה שעה, או 50 דקות. אוקיי. הנה. הוא גמר, ועכשיו עוד מעט, הנה המחשב נדלק. אוקיי, אני רואה שהוא מגיע באנגלית, אוקיי. הוא מכין את הדקסטופ, את השולחן עבודה, פה כתוב לנו ווינדוס 7 הום פרמיום, כמו שבחרנו. הוא מכין את שולחן העבודה, זה ייקח לו כמה שניות. אוקיי, אתם רואים שהרזולוציה פה היא ממש קטנה, המסך פה הוא ממש קטן והוא כנראה לא מספיק לכולנו. אוקיי, ממש קטן וזה לא מספיק לכולנו בשביל לעבוד בנוח. אני גם אלמד אתכם איך לעשות את זה מסך מלא ואת הרזולוציות שמתאימות למחשב שלכם.
אני אלמד אתכם. ואם אתם באמת, יש לכם בעיה עם הרזולוציה הקטנה הזאת, עדיף להשתמש בווימוור, בגלל ש וימוור מתאים את זה למחשב שלכם. ולעומת זאת, VirtualBox, יש לה ממש קצת אפשרויות ברזולוציה, וזה ממש לא טוב. אז אני עצמי תמיד משתמש בווימוור בשביל מחשבים וירטואליים, בשביל מייקרוסופט לפחות, לא בשביל אובונטו, לינוקס. אבל בשביל מייקרוסופט אני משתמש בווימוור, כי אני חושב שזה הרבה יותר עדיף. זה תוכנת ויזואליזציה הכי טובה שיש. כן, אנחנו נחכה שהוא יסיים לערוך את שולחן העבודה. אני גם אראה לכם מתי שאנחנו ניכנס לשולחן העבודה אחרי שהוא יסיים את התהליך הזה. התוכנה בווימוור תתקין אוטומטית איזו תוכנה של וימוור כדי שתוכלו לשנות ערכת נושא לערכת נושא של ווינדוס 7 הרגילה, ולא ערכת נושא של ווינדוס 7 בזיק. אוקיי, אנחנו נחכה. אוקיי, אתם יכולים לראות שיש לנו פה Windows Installing, אוקיי? זה מתקין משהו, ופה זה עוד איזו התקנה שזה לוקח לכל מערכת הפעלה של Windows. לזה יש את הדבר הזה כמה שניות, ואז זה יראה לנו. ופה האינסטולינג הזה לא אמור להיות פה, אבל למה זה פה? בגלל שזה מה שאמרתי לכם. התוכנה הזאת של וימוור, שהיא מתקינים אותה עכשיו, אוקיי? אנחנו נחכה שכל התהליכים האלה, הנה עכשיו שולחן העבודה יעלה. הנה זה, קוראים לזה וימוור טולס, אוקיי? זה בשביל להחליף ערכת נושא. עוד מעט השולחן העבודה עצמו יעלה, הנה הוא עלה. אוקיי, אני רואה שזה מגיע באנגלית, יש לי מדריך להוריד את זה, לשים עברית בקלות, אז כדאי לכם להיכנס למדריך הזה אם אתם רוצים לשנות את השפה. אבל אם אתם ביולטימט, זה תכנסו ללוח הבקרה, שפה, נראה לי שיש לי גם על זה מדריך, אני אתחבר לאינטרנט. אוקיי. אני לא צריך כרגע. אוקיי. עכשיו, הסטאפ הזה, עכשיו הוא יתקין לנו משהו, זה ייקח כמה דקות, כמה שניות, ואז נגמור עם זה. קודם כל, עכשיו כשהוא יגמור, אני אראה לכם את האופציות שיש, איך לנהל את זה. אוקיי, הוא יעשה יגמור את זה, ואז הוא יגמור. אוקיי, אז קודם כל אני אראה לכם את הרזולוציה, שזה לא קשור לתוסף הזה שהוא מתקין עכשיו. אוקיי, בשולחן העבודה, הקטן שאנחנו רואים כרגע, ועוד מעט הוא יהפך להיות יותר גדול, אנחנו נלחץ מקש ימני על שולחן העבודה, ונלחץ על רזולוציית מסך. האפשרות הראשונה מבין שלושת האפשרויות האלה. אוקיי, זה יפתח לנו את לוח הבקרה. פה אתם יכולים לראות שהרזולוציה הכי נמוכה. אוקיי? הרזולוציה הכי גבוהה זה 2048 על 1536. זה ממש רזולוציה ענקית, אוקיי? המחשב שלי זה 1280 על 800. אני אעשה אוקיי, כך שכל המסך יהיה מלא. אוקיי, אתם יכולים לראות שכל המסך שלי, אנחנו נעשה שישאיר לנו את כל המסך נהיה. אוקיי, זה ממש לא כמו המסך הקודם. אוקיי, אנחנו עדיין בווירטואל, וזה ממש כמו מחשב רגיל. עכשיו, אתם יכולים לראות את ה-X'ים שהם לא כאלה יפים, ואין את האפקטים האלה, וגם אם נלחץ מקש, אתם יכולים לראות שאין לנו פה את החלון במזעור קטן. יש הרבה, זה כזה בצבע כסף כזה, לא כזה יפה. אז בשביל זה, תסתכלו, אנחנו נעשה מקש ימני, והאחרון שקוראים לו התאמה אישית. עכשיו אנחנו על Windows 7 Basic, אוקיי? אם אנחנו נרצה לעבור פה ל-Windows 7 הרגיל, אנחנו יכולים לראות שהוא לא יעשה את זה. ואם אנחנו עכשיו ב-Windows 7, אתם יכולים לראות שאנחנו, אין לנו את
את ה-X'ים היפים ואת כל האפקטים שהיו. אז אנחנו נעביר את זה לבאזיק, ומתי שהוא יגמור את ההתקנה, פה שהוא יגמור את כל להתקין את הדרייבר הזה, אז הכל יעבוד בסדר. אוקיי. עכשיו זה מגיע עם אינטרנט אקספלורר 8, אוקיי? יש לנו מדריך איך להסיר התקנה לאינטרנט אקספלורר אם אתם לא רוצים אותו. אוקיי, אז יש לכם פה הכל באנגלית פה כרגע. קונטרול פאנל, אוקיי? הכל באנגלית. אני גם אראה לכם אם נעשה מקש מניאל מחשב, קומפיוטר, אתם תוכלו לראות שלא יהיה לנו רק 3 ימים. אתם תראו not activated, עוד יש לנו 30 יום להפעיל את המוצר. אוקיי, ב-VMware זה 30 יום, ב-VirtualBox זה 3 ימים. אז יש לנו גם מדריך על אקטיבציה, או שאתם רוצים לקנות, זה לא משנה, או שאתם תרצו לעשות אקטיבציה. יש לנו מדריך איך לעשות אקטיבציה, ואני אעשה על המחשב הזה, בסדר. הוא סיים להתקין את התוסף, ומיד הוא עושה לנו לוגין אוף, זאת אומרת, הוא יוצא לנו מהמערכת, הוא מכבה לנו את המערכת, אוקיי? שהוא יעשה לנו את ההפעלה מחדש, אז הכל יהיה טוב. אני אחזור לכם שהוא יגמור. אוקיי, כרגע הוא סיים לעשות ריסארט למחשב. אוקיי, לאחר שהמחשב הווירטואלי עלה. רק שנייה. אוקיי. הוא עדיין בערכת נושא השנייה. אנחנו נעביר אותו לערכת נושא אחרת. לערכת נושא היפה של Windows 7. אוקיי, נעשה מקש מניאל מחשב על שולחן עבודה ועל התאמה אישית. אוקיי. מצטער שהוא קצת איטי כי עכשיו הוא נדלק. אוקיי, בהתאמה אישית אתם יכולים לראות שאנחנו בווינדוס 7 בזיק. אנחנו נעבור לווינדוס 7 והוא עושה לנו פלייס ווייט. ייקח כמה שניות עד שהוא זה. אם אתם זוכרים, לפני שעשיתי את הסרטון, לפני שהוא סיים להתקין את התוסף, מתי שהיינו עוברים לווינדוס 7, הוא לא היה לנו עושה את הפלייס ווייט ואת המסך האפור הזה. הוא פשוט היה מעביר את זה ולא היה עושה כלום. עכשיו הוא יעביר לנו את זה ופשוט יעשה הכל עם האפקטים של הסגירה וכניסה, של המזעור. אוקיי, אנחנו נחכה עד שהוא יסיים, והוא סיים. אתם יכולים לראות שזה פה שקוף, שיש לנו את האפקטים של ה-X'ים היפים. יש לנו סוגרים את האפקט וזה שקוף וממש הווינדוס 7 היפה. אוקיי, יש לנו פה את האינטרנט אקספלורר. האינטרנט אקספלורר, אם אתם תשנו את השפה, גם האינטרנט אקספלורר ישנה שפה. עכשיו הוא באנגלית והוא יהיה בעברית. אוקיי, אז תודה רבה ולהתראות במדריך הבא.